אז ערב טוב לכולם. במפגש שלנו היום אנחנו נשמע את פרופסור עמרם אשל, אוניברסיטת תל אביב, אבל עמרם, אם אני יכולה לוותר רגע לפרופסור, היה קשור גם לאוניברסיטה הפתוחה בתקופה מסוימת, ופיתח באוניברסיטה הפתוחה קורס מקוון, פיזיולוגיה של הצמח, שזכה לרייטינג גבוה, אם אנחנו בתקופת הרייטינג, קורס מאוד מאוד מוצלח, אבל הפעם עמרם יספר לנו על קורס שהוא בעצמו לימד בצורה מקוונת, בלי כל הטכנולוגיה והתמיכה והתהליכים שניתנים לקורס כזה ולפיתוח קורס כזה באוניברסיטה הפתוחה. ועמרם ביקש לתת את ההרצאה ברצף. אפשר, מי שמעוניין לשאול שאלות יכול לכתוב בצ'אט, אני אסוף את השאלות ובסוף ההרצאה או שאני אקרא או שמי שיוצא מאוד לדבר יוכל לכתוב לי שהוא עצמו יוכל לדבר ואני אאפשר לו לפתוח את המיקרופון. זהו. The floor is yours, אמרם. טוב, אני אתחיל בשאר סקרין, ואז אני אתחיל לדבר. שלום לכולם. באמת, כשהצעתי למארגני הסדרה הזאת להציג אפשרות להוראה מקוונת שלא דורשת מאמץ מיוחד ולא עולה כסף בכלל, זה נראה להם מאוד מוזר. אבל אני שמח שנתנו לי את האפשרות להציג את זה בפניכם. עכשיו, אתם פה קהל מאוד מגוון, כל אחד עם הוותק שלו בהוראה, עם הניסיון שלו, עם היחס האישי שלו למחשב, ולכן לא כל מה שאני אגיד יתאים לכולם. אני מזמין כל אחד למצוא מה מכל מה שאני אומר יתאים לו, והוא יוכל ליישם אותו בהוראה בשבוע הבא בקורסים שהוא צריך להעביר. אז אני מדבר על קורס בחירה, לא קורס התחלה, לא קורס המוני, לא מוק, לא רמה התחלתית. אפשר לעשות את זה לדעתי בכל תחום ידע. אני אומנם מביא כמה התייחסויות לקורס מהתחום שלי של פיזיולוגיה של צמחים, אבל לדעתי כל אחד יוכל להתאים את הדברים האלה לתחום שאותו הוא מלמד. מתאים לסטודנטים שנה ג' או תואר שני, שיש להם כבר ידע בסיסי בנושא. זה לא קורס מבוא של התחלה מאפס. מספר משתתפים בקבוצה 15 עד 30, זה המצב טוב. פעם היו לי 40, הייתי צריך לחלק אותם לשתיים. אבל אפשר להריץ בשתיים בקבוצות סדר גודל הזה. עכשיו, כשאני התחלתי ללמד, זה היה בשנת 2000, כשההוראה המקוונת פרצה לחיינו האקדמיים, לא הכרתי את העקרונות של הפדגוגיה, הייתי רחוק מהשאלות של פדגוגיה, אבל לפני שלושה שבועות שמעתי פה את ההרצאה המצוינת של טליה קולודני, שסיכמה את העקרונות המובילים של הפדגוגיה הדיגיטלית, וברשותה אני מציג את השקופית שהיא הציגה, ושיטת ההוראה שאני נקדתי בה, בלי לדעת את כל זה, עונה על כל העקרונות המובילים האלה. אז כמה דברים בסיסיים לגבי מה צריך לעשות. כמה צריך להשקיע בהכנת הקורס, זה לא עולה כסף בכלל, כמו שיהודית כבר אמרה, וגם זמן ההכנה הוא לא ארוך, לא רב, צריך כמובן להתכונן לקורס, אבל זה מעט מאוד, בהשוואה לכל דבר אחר. בהוראה עצמה, צריך להשקיע לא יותר מאשר קורס פרונטלי באותו היקף. הקורס שאני נתתי, נתן לסטודנטים 4 נקודות זכות, זה אומר לפחות 4 שעות לעמוד בכיתה ולדבר. להשקיע את המינימום 4 שעות האלה, שלא לדבר על שעות הכנה שצריך לעשות, אפילו אם לא מלמדים את הקורס פעם ראשונה. ולערכתי, אני במוצע, לא השקעתי יותר מ-4 שעות בקורס הזה, במהלך הסמסטר. וזהו המדד הנכון לדעתי. טוב, מה רציתי מהסטודנטים? קודם כל, שיכירו את הנושא, את הנושא המדעי, הבוטני, שאותו רציתי ללמד אותם, לרמה שהם יכולים להכיר מאמרים שמתפרסמים בעיתונות, המובילה, מאמרים טובים, יכירו מחקרים, יכירו את התחום הזה.
ילמדו תוך כדי כך להבין ולנתח מאמרים מדעיים בתחום הזה. בנוסף לזה רציתי שיכירו את שימושי האינטרנט לחיפוש חומר מדעי, ואני הוספתי גם, וזה לא חייב להיות, לא בהכרח, שיכירו באופן בסיסי את שפת ה-HTML, מה שיש מאחורי דפי האינטרנט. חשבתי שלכל משתמש אינטרנט שהולך להיות משתמש כבד, זה רצוי שידע. ובן, איך זה עובד? מה עשינו? מי שעשה את כל העבודה זה הסטודנטים. נתתי לסטודנטים להיות פעילים, והם היו פעילים קשה במשך כל הסמסטר, לטענתם הם עבדו בקורס הזה הרבה יותר קשה משל כל קורס אחר, אבל הם נהנו, הם לא התחרטו על כך, כל אלה שסיימו את הקורס נהנו מאוד. זה היה בדרך כלל, בתחילה היו נרשמים הרבה מאוד שלא ידעו במה מדובר, ברגע שהם הבינו במה מדובר ושהבינו שזה בעבודה רצינית, 50% נעלמו. אבל ה-50% האחרים המשיכו עד סוף הסמסטר, עבדו קשה ונהנו. והאינטראקציה הייתה רבה מאוד בין הסטודנטים, וזה היה משהו חשוב מאוד, הם עזרו זה לזה להבין את החומר. שהקורס מהסוג הזה דומה לקורסים שנקרא במוסדות אחרים, שנקראים קריאה מודרכת או קריאה ביקורתית, אני עשיתי את זה בתחום המחקר שלי, אבל כמו שאמרתי, זה לא הכרחי. מהו חומר הלימוד? חומר הלימוד כלל מאמרים מהספרות המדעית, והחלפתי את חומר מדי שנה. זאת אומרת, כל שנה היה סט מאמרים חדש. אם ראיתי תוך כדי הקורס שהתפרסם איזה מאמר שהיה מעניין ונראה לי מתאים, אז שבוע אחרי שהוא התפרסם על הרשת, התלמידים למדו אותו. כך שהשתדלתי לשמור את הקורס רלוונטי. איך להכין דבר כזה? היה לי במחשב תיקייה, וכל מאמר שהייתי קורא לצרכים, לכל הצרכים האקדמיים ההרגלים שלי, ונראה לי מתאים, זרקתי לתוך התיקייה. לקראת הקורס, שלפתי משם את סדרת המאמרים, שנראתה לי מתאימה, בעיקר להתחיל ממאמרים רחבים שסוקרים הרבה מאוד מונחים יסודיים ושיטות עבודה ודברים כאלה, כדי שהתלמידים יתקלו בזה. אני אתוודא פה ואני אומר שבפעם הראשונה כשהתחלתי ללמד, אז המאמר הראשון שבחרתי זה היה מאמר שלי, שאני פרסמתי איזה שנתיים קודם, כדי להיות בטוח שאיך שלא יהיה, כל שאלה שתהיה להם אני יודע לענות, אבל אחר כך ראיתי שזה בכלל לא חשוב, אין שום בעיה. אני מביא פה לדוגמה את העיתונים מהם לקחתי את המאמרים. אימפקט פקטור הוא כמובן משתנה בסקאלה שלו מדיסציפלינה לדיסציפלינה, אבל בשביל לתת לכם מושג, אלה עיתונים מובילים. זה לא Nature ו-Science ו-PNAS ולא Reviews. אלה לא מתאימים לדעתי ל-level הזה של התלמידים, אבל אלה עיתונים שמציגים תחומי מחקר, את התחום המחקר הזה באופן עדכני ברמה הכי טובה שיש. עכשיו, למה שהסטודנטים ייקחו קורס כזה, שכמו שאמרתי, הם עבדו בקשה? אז הדבר העיקרי שזה היה אז, שנת 2000, הקורס הראשון אצלנו בפקולטה, שהיה קורס מקוון במלואו, שהוא מועבר באופן אסינכרוני. לא היה תלוי באילוצי מערכת, וזה היה מאוד נוח לסטודנטים. וכפי ששמענו במפגש בסדרה הזאת, שהיה עם הסטודנטים בשבוע שעבר, עכשיו זה עוד יותר חמור. עכשיו אפשרות שלא יצטרכו להיות קשורים לשעות מסוימות, זה מאוד חשוב להם ויכול לעזור להם הרבה מאוד. ואמרה לי פעם סטודנטית אחת, אני בחיים לא חשבתי שאני אקח קורס לבוטניקה, אבל זה היה לי נוח, אז נרשמתי. ועכשיו, אחרי שראיתי את הקורס, שיניתי לגמרי את הדעה שלי על המקצוע הזה. והיה סטודנט אחד שתוך כדי הקורס, יעצתי לו ללכת לספרייה, להסתכל בחומר שיש בספרים ולא באינטרנט, ויבדוק שם. אז הוא אומר לי, אני לא יכול, כי אני כרגע מבקר את ההורים שלי בארגנטינה, ואני לומד את הקורס משם. כך שכל אחד עם הסדר שלו, זה יכול מאוד לעזור לו.
עכשיו, זה היה בפעם הראשונה שהם לקחו את הקורס, והעלו לי הרבה תלמידי שנה ג' שעברו למאסטר, או תלמידי מאסטר משנה ראשונה לשנייה, והם כל כך נהנו שהם ביקשו ללמוד את הקורס עוד פעם. אבל כמובן, מערכת הלימודים לא, מערכת הרישום לא מאפשרת למישהו לקחת פעמיים קורס עם אותו טייטל ואותו מספר במערכת, למרות שחומר הלימוד משתנה משנה לשנה. אז לבקשת הסטודנטים, הוספתי קורס עם שם אחר, שהתנהל באותה השיטה, ושנה ככה ושנה ככה, והיו לא מעט סטודנטים שנהנו לחזור על הקורס פעם שנייה. עכשיו, מה עשיתי? מה הייתה דרך הוראה? את כל הכללים וכל ההוראות שאני אסביר עכשיו, הכל היה במסמך שהוצג באתר, וכל תלמיד שהתחיל את הקורס נתבקש לקרוא את המאמר, את המסמך הזה ולהבין מה נדרש ממנו. לכל מאמר הקדשתי שבועיים, וככה במשך סמסטר אפשר לעבור על שישה מאמרים, ואפשר להציג התפתחות של רעיונות, שינויים, כניסה של טכניקות שונות, כל מיני דברים מהסוג הזה, אפשר בקלות להציג בסריה של שישה מאמרי מחקר. הקצבתי שבוע ראשון לסטודנטים להבין את המאמר. פתחתי להם פורום, לשאול שאלות, לשאול כל דבר שהם רוצים לשאול, ואי אפשר למצוא את התשובה לו במילון אנגלי-עברי. והסטודנטים שאלו שאלות, שאלות ברמות שונות מכל הרמות, והסטודנטים האחרים ענו להם תשובות. תמיד יש מגוון של סטודנטים, ואני הייתי צריך רק לחכות בסבלנות, ותשובות הגיעו. ולזה הוקדש השבוע הראשון, בסוף השבוע סגרתי את הפורום הזה, אמרתי להם, מעכשיו אתם מבינים את המאמר. שבוע שני, אני נתתי שאלות מנחות, והסטודנטים היו צריכים לענות עליהם. עכשיו, אחד הכללים שהיה לכל אורך הקורס, אי אפשר לחזור על שאלה או על תשובה שניתנה כבר, אתה צריך לתת משהו חדש, וזה מחייב את כל מי שעושה לקרוא כל מה שהתנהל, גם כשהוא לא בשעות, שהוא לא היה מחובר לאתר הקורס, וגם לחשוב קצת ולנתח מה עוד אפשר לשאול שלא שאלו, ואיך אפשר להרחיב איזו תשובה שלא, שניתנה, כך שהם היו צריכים להשקיע מאמץ אינטלקטואלי לא קטן בפעילות הזאת שהייתה בפורום. עכשיו, אני הכרזתי את המוטיבציה שלהם להיות פעילים ברשת, הוא שעל כל פעילות בפורום הם קיבלו קרדיט. ככה הם אספו קרדיט לקראת הציון הסופי. וכל מי שרצה להגיע לציון סופי בטוב, היה חייב להיות פעיל בפורום. אז הייתה פעילות ופעילות רבה, אחרי שבוע סגרתי את הפורום הזה, פתחתי את הפורום השני, והתפקיד שלי בכל ההוראה של הקורס הוא לעקוב, לראות מה קורה, לתת מפעם לפעם חיזוקים חיוביים, להעיר על איזו תשובה שהיא נכונה ושהיא יפה, ועל איזה קישור שהוסיפו שהוא מעניין, כדי שהם ידעו שהקורס נמצא תחת בקרה, שאני שם יחד איתם בפורום הזה, כמובן לא צריך להיות מחובר כל הזמן, מספיק זמן קצר ביום לראות מה קורה. חשוב גם למנוע מהדיון ללכת למקומות לא נכונים, אם מישהו ענה איזו תשובה שיש בה שגיאה, אז צריך לתקן אותה וצריך להשיב את הדיון לכיוון הנכון. בשבוע השני אני נתתי להם שאלות שיכריך אותם להתעמק קצת במאמר, וכאן זה דוגמאות מתוך מאמרים אקספרימנטליים מהתחום שלי, אבל אני בטוח שכל אחד יוכל למצוא את המקבילות להם בתחום הידע שלו, דברים שמכריחים אותם לחשוב בדיוק ולהיכנס לפרטים שנוגעים לכל המרכיבים השונים של המאמר. הם לומדים כיצד מציגים שאלת מחקר, כיצד מתכננים מחקר, איך מבצעים אותו, איך מציגים את התוצאות, איך מנתחים אותם, איך מסיקים את המסקנות, את כל זה הם עשו בתשובות לשאלות מהסוג הזה. בהמשך גם במאמרים אחרים,
שאלתי את סריית השאלות הזאת שבא להכיר להם, להכיר באופן פורמלי את המבנה של המאמר. שוב, זה מבנה של מאמרים מהתחום שלי, כל אחד יעשה את זה אחרת בתחום שלו. שני הסעיפים האחרונים כאן הם מהסוג של הקריאה ביקורתית. מה ניתן לשפר, מה ניתן לתקן, איך אפשר היה לעשות את זה יותר טוב, מה כדאי לחקור בהמשך. ושוב, זה שאלות פתוחות. הסטודנטים ענו כפי שנראה להם, ואחרים העירו והוסיפו, וזה היה חלק מאוד חשוב של הדיון. אני רוצה להציג לכם פה את המסקנות שלי לגבי שני סוגי הדיונים. עכשיו, בטור הזה מימין היה כתוב פעם דיון בכיתה, אבל היום הוא לא חייב להתקיות בכיתה, אלא דיון סינכרוני באיזשהו שיטה שאתם רוצים, בזום או בכל שיטה אחרת, לעומת הדיון האסינכרוני שהתנהל בקורס הזה. בדיון סינכרוני המורה צריך להעלות את הנושא, כי זה מה שהוא רוצה שיהיה חומר הלימוד, ופה הסטודנטים מעלים את הנושאים, וזה הרבה יותר קרוב להם, זה עונה להם על שאלות של חברים שלהם, והם מתחברים לזה יותר בקלות. עכשיו, בכל הכיתות שלנו הן כיתות הטרוגניות, וכשאנחנו מעלים איזשהו נושא ומתפתח דיון, אז תמיד יש איזה חלק שזה לא מתאים להם. אם זה הסטודנטים הטובים שזה משתעממים שם, או החלשים שזה עובר להם מעל לראש, ותמיד חלק גדול לא איתנו. פה בדיון הסינכרוני מהסוג הזה, לכולם יש מקום להתבטא. אלה שרוצים לשאול את השאלות, אלה שעוד לא יודעים, ואלה שכבר יודעים והבינו. וקראו, ורוצים להתבטא, גם הם יכולים להתבטא, לכולם יש מקום, וזה בהחלט בעל ערך. עכשיו, כשאנחנו עושים דיון סינכרוני, בכל רגע דנים בנושא אחד, מתחילים דיון ורצים איתו עד לסיכום שלו. בדיונים הסינכרוניים האלה התקיימו במקביל מספר דיונים, על אותה שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, ועל כל אחת התשובות שלה והרחבות לתשובות, וזה לא מפריע וזה בסדר גמור. בדיון סינכרוני, מקדישים לו איזשהו זמן מתוך המפגש, אחרי זה צריך לסגור ולסכם. בדיון הסינכרוני, הזמן לא מוגבל, הסטודנטים לא צריכים לשלוף רק את מה שהם יכולים לשלוף מתוך הזיכרון באותו רגע. הם יכולים ללכת לאינטרנט, הם יכולים ללכת לספרות, הם יכולים ללכת לחפש, הם יכולים להתייעץ, הם יכולים לשאול ולהביא תובנות שאין להם באותו רגע, ותוך כדי כך ותוך כדי החיפוש של החומר הזה הם לומדים הרבה מאוד. לא צריך לסכם את הדיון בסוף, הכל ישנו, הכל מתועד, זאת אומרת, כל מי שרוצה לחזור ולזכר מה אמרנו, מה אמר זה או מה אמר הוא ומה הייתה התגובה, כל זה מתועד, כל אחד שגם שלא היה איזשהו זמן פעיל בקורס יכול לחזור ולראות מה שקרה, ואני חושב שהצורה הזו של קיום דיונים בפורום היא בעלת ערך רב מאוד. איך נותנים ציונים על הדבר הזה? ובכן, הכרזתי ש-40% הסטודנטים אוספים בהתאם לפעילות שלהם בדיונים המקוונים האלה. עכשיו, פה אני קצת יריתי לעצמי ברגל בכך שהכרזתי שמי ששואל שאלה או עונה תשובה פשוטה, מקבל נקודה. אבל מי שמוסיף איזשהו לינק לאיזשהו מקום ברשת שמראה שעליו התשובה מסתמכת או כדי לקרוא ולהמשיך, מקבל שתי נקודות. ואז זה הכריח אותי בסוף, כשהייתי צריך לחשב את הציונים של הסטודנטים, זה הכריח אותי לעבור ידנית על הפורומים ולראות מה כל אחד עשה, המערכת האוטומטית לא נתנת את זה. אז זה לא הכרח, אבל זה היה תמריץ טוב מאוד ללכת ולחפש ולהביא עוד ועוד מקורות. עכשיו, אני לימדתי את הקורס בסמסטר שני, ותמיד היו לי השבועיים של פסח, שבהם אנחנו לא מקיימים את הפעילות הרגילה. אז לקחתי אחד המאמרים, את המאמר, הגיע המאמר השלישי או הרביעי בקורס, תלוי בלוח השנה, וביקשתי מהם לסכם אותו לפי שורת הנקודות האחרונה שראיתם קודם. ביקשתי מהם לעבוד בקבוצות קטנות, זוגות או שלשות, בהתאם למספר הסטודנטים. פתחתי להם קבוצה של פורום להתלכד, והדגשתי להם צורה הזאת של לעבוד על חומר מדעי עם אנשים שאנחנו לא מכירים מראש ולא פגשנו אותם קודם, היא היום צורה מקובלת, ואנחנו כמובן מכירים את זה מכל החיים האקדמיים של הגשת הצעות מחקר וכתיבת מאמרים עם קבוצות בינלאומיות,
רציתי שהם יכירו גם את הדבר הזה. את כל הסיכומים של המאמרים הם הגישו אליי, ואני, כפי שהודעתי להם מראש, הצגתי אותם באתר הקורס. זאת אומרת, כולם ידעו שכל מה שהם יכתבו, כולם יוכלו לראות. בזה מוריד לגמרי את כל הסיפור של העתקות וחפיפות וכל הדברים. כל אחד רצה מאוד לעשות עבודה טובה, וכמובן שלא יראו שהיא מועתקת ממישהו אחר. הצגתי את כל הסיכומים, וביקשתי מכל אחד לדרג את כל הסיכומים פרט לסיכום של הקבוצה שלו, וזה הכריח אותם לקרוא את הסיכומים האחרים, לראות איך אנשים אחרים ניגשים לאותה מטלה בדיוק. זה דבר שהיה מלמד בפני עצמו, אלה שהרחיבו ואלה שצמצמו, כל אחד ראה שאפשר לגשת לאותו דבר בכמה שיטות, ואני חושב שזה גם כן היה ניסיון מאוד חשוב בשבילם. עד כאן 40% מהציון הסופי, ה-60% האחרים מטלת סוף קורס. עכשיו זה מקובל בקורסים מהסוג הזה, שנותנים להם לכתוב איזשהו סיכום של איזשהו נושא, פרוסמינריון או איך שתקראו לזה, אבל שוב, זה לא הוגש אליי כניירות, אלא המטלות האלה הוצגו כאתרי אינטרנט. הם תוך כדי כך, והשתמשו במדריכים פשוטים של HTML שיש חופשיים ברשת, וכל אחד ואחד יכול היה לבנות אתר וחשב על איך עושים כותרת, איך עושים טבלה, איך מכניסים תמונה, איך מוסיפים לה הסבר, איך מוסיפים טקסט לפסקאות ולנושאים, וכל זה, אני חשבתי שזה מן הראוי שכל מי שהולך להיות משתמש אינטרנט כבד בהמשך חייו האקדמיים, כדאי שידע את זה, גם אם הוא לא יתכנת אתרים. וקיבלתי עבודות מאוד יפות. הדגשתי שהציון יהיה לפי התוכן המדעי ולא לפי היופי. עכשיו, את כל אלה פרסמתי ברשת האינטרנט הפתוחה החופשית, כך שהם יכלו להראות את זה להורים ולחברים ולבקשות עבודה ולבקשות לכל דבר. והיו גם מורים מהתיכון שאמרו לי, אוי, זה יופי של חומר בעברית על נושאים של פיזיולוגיה של הצמח שיכולנו להשתמש ולשלוח את התלמידים שלנו לקרוא. כך שזה היה עוד דבר, עוד בונוס מהצד. הם למדו תוך כדי כך איך מחפשים חומר באינטרנט, והסברתי להם כיצד יודעים מאיזו מדינה האתר שהם מסתכלים בו, ואם זה אתר אקדמי או אתר מסחרי של חברה שרוצה לקדם את הנושאים שלה, וכך הלאה. ועודדתי אותם גם, אחרי שהם מכירים שמות של חוקרים פעילים בתחום שלהם, לנסות לחפש את דף הבית של החוקר ולמצוא חומרים משם. ותוך כדי כך, אחד מהסטודנטים יצר קשר עם איזה חוקר בשוודיה, ונסע שנה אחר כך לעשות אצלו את המאסטר, כך שהם הפיקו מזה תועלות בכל מיני צורות. לסכם, כן, היתרון הגדול שהוא קורס הסיכרון ובמלואו, בשנים הראשונות חשבתי שמאוד חשוב לפגוש אותם פנים אל פנים, לפחות בהתחלה, להסביר להם במפורש למה אני מתכוון ואיך זה יהיה, כי זו שיטת הוראה חדשה שהם לא הכירו אותה, וגם לעשות איזה מפגש סיכום, לשוחח איתם, לשמוע מה הייתה דעתם, אבל אחרי כמה שנים ראיתי שגם מי שפספס את המפגש הראשון היה פעיל ולמד בקורס במצוין ולא היה צריך אותי בכלל, השתמש במה שכתבתי באתר או בשאלות שיכול לשאול. כך שזה יכול להיות אסינכרוני במלואו, אני לא ראיתי את חשיבות במפגשים האלה. שתי הנקודות העיקריות שאני רוצה להדגיש, זה הצורה הזו של הלמידה פעילה ושיתופית, תמורת קרדיט. אנחנו לא יכולים לצפות מהסטודנטים שלנו שיעבדו בכלל, מבלי שהם מקבלים על זה קרדיט, זה נוגד את תורת האבולוציה כפי שלימדו אותי, ואני חושב שזה נוגד גם כללים בכלכלה ובכל מיני מדעים אחרים. דבר מאוד חשוב בקורס הזה הוא לקצוב זמן לכל מטלה. שבוע ראשון, עליכם להבין את המאמר. יש לכם הזדמנות לאסוף קרדיט על שאלות על המאמר, שבוע אחד, אחרי זה נסגר. וזה
חשוב כדי שהפעילות תהיה, וזה לא יהיו מין מטלות כאלו שכן עובד, לא עובד, מתי, אפשר, עוד וזה. עכשיו, עלות הכנה והוראה אין, זה לא לכסף, מאמרים יש לנו היום לא חסרים. כתבתי כמעט, כי כשהצגתי את כל המטלות שלהם באינטרנט, הייתי צריך לשלם על שטח דיסק לאוניברסיטה. והצטרפו תוך כדי למעלה מ-10 שנות הוראה, הצטרפו כמה עשרות רבות של עבודות, וזה לקח שטח דיסק. אז עלה לי לשלם, כל זמן שהייתי חוקר פעיל, שילמתי את התשלום הזה על השטח דיסק בשמחה. עכשיו, זה לא מתאים לכל הסטודנטים. לא כל הסטודנטים, יש להם המשמע עצמה עצמית והיכולת ללמוד באופן עצמאי, אבל יש רבים שזה מתאים להם. אני יכול לספר שמאחת מההזדמנויות של עוד עשיתי את המפגשים, הייתה סטודנטית אחת שהייתה סטודנטית המצטיינת בקורס, הייתה סטודנטית פעילה, היא הייתה עונת תשובות נרחבות, מביאה כישורים, מסבירה שוב ושוב לכל מי ששאל ולא הבין, ממש עשתה את הקורס. וכשהגענו למפגש, הגברת הזאת פחדה להוציא פה, להוציא מילה מהפה במפגש כזה של קבוצה, של חבר'ה שכולם דיברו וזה, היא ישבה בשקט, בקושי יכלה להתבטא. אבל כשהיא מאחורי המסך, היה לה ביטחון עצמי בשמיים. עכשיו, כדי שהדיונים בפורום יתנהלו טוב, ויהיה לכל אחד הזדמנות להתבטא מצד אחד, וגם זה לא יהיה עמוס מדי, אני חושב שקבוצה של 20 סטודנטים בפורום זה אופטימלי, כמובן אם יש רבים אפשר לחלק אותם ולעזר בדוקטורנטים או באנשים אחרים שאתם סומכים עליהם, שיכולים לעקוב ולראות שהדיונים מתנהלים כראוי. עכשיו השאלה העיקרית שכל פעם שהייתי מספר לאנשים על הקורס הזה, שאלו אותי ומה עם הקשר האישי? טוב, זה היה לפני 20 שנה, כשאנשים עוד לא כל כך הכירו את האינטרנט, אבל היום אנחנו יודעים שאנשים מתאהבים דרך האינטרנט, אנשים נופלים ברשתם של נוכלים ושולחים להם כסף, ויש כאלה שולחים להם גם תמויות אינטימיות, ואין בעיה ליצור קשר אישי דרך האינטרנט. עכשיו, זה אחת הסטודנטיות אמרה לי באחד המפגשים האלה, זה הקורס הראשון ששאלתי את המרצה שאלה בחצות וקיבלתי תשובה ב-6 בבוקר. עכשיו, זה לא חייב לקרות, אתם יכולים להודיע לסטודנטים שלכם שאתם פעילים וזמינים לתקשורת במייל או באתר בין 9-5, ושלא יצפו בשעות אחרות, זה בהחלט בסדר גמור, רק שזה יהיה ברור וידעו איך זה אמור לעבוד. והתקשורת האישית במייל עם כל תלמיד, לדעתי עדיפה פי כמה וכמה על זה שצריך להגיד לו בכיתה, תיגש אליי אחרי השיעור לשעת הקבלה. והוא יכול לשאול אותך שאלות בלי שהוא צריך להרים את היד בפני כולם, ואתה יכול לתת לו תשובות שמותאמות לו אישית, ולדעתי הקשר האישי בקורס מסוג זה, בשיטה הזאת, הוא עדיף פי כמה וכמה. עכשיו, עוד נושא שהיום הוא מאוד באופנה, מה עם הביטחון התעסוקתי של המרצים שילמדו אונליין? בקורס הזה אין שום שאלה, הקורס לא יכול להתנהל בלי מרצה, זה לא שיש איזושהי כמות של חומר, שמנו אותה ושגר ושכח. הקורס הזה מחייב גם מעקב ישיר של המורה ותגובות של המורה למה שקורה, ככה שנראה לי שהוא בעל יתרונות רבים. טוב, אני רוצה לחזור לעקרונות המובילים את הפודגוגיה הדיגיטלית של טליה קולודני, רק בשקופית הפעם אני סידרתי את העקרונות האלה לפי דרגת החשיבות שהתבטא בקורס הזה. אצל טליה זה היה מסודר אחרת. אני שמתי פה את הסדר, לפי סדר המספרים, את הדברים שלדעתי הכי הרבה התבטאו, והיה להם יישום בקורס הזה. שלמרות שלא הייתי מודע לתיאוריה, פגעתי בכולם. תודה לכם, ואם יש שאלות, אז אנחנו נעבור לדיון אחר. תודה לך, אמרם. אני ידעתי שאתה פדגוג מעולה. אני חושבת שחלק
לא מבוטל של הדברים שסיפרת לנו, מתאים בעצם לכל קורס, מקוון או לא מקוון, ואפשר בהחלט לנצל אותו. אני אפתח עכשיו, יש כמה שאלות, אני אקרא אותן, מי שרוצה להשמיע את הדברים בקולו, אז אני אאפשר לו. אז אני אתחיל לקרוא את השאלות, אחר כך אני ארשה לעצמי גם לומר עוד כמה דברים. רגע. אוי, נעלם לי הצ'אט. ישנה שאלה למה אין צורך בסיכום של המורה לדיון, להציג מבט. נכון, זה היה באחד השקפים שאתה הראית במפגש האסינכרוני, כן. אני לא אמנע ממישהו שרוצה לסכם, אני ראיתי שזה לא דרוש, כי הדיון היה מאוד מעמיק, הדיון נמשך שניים, שלושה, ארבעה ימים בכל אחד מהנושאים, נושאים רבים, והסטודנטים, כפי שאמרתי, הם לא הסתפקו בזה מה שהם יכולים להגיד ככה מתוך הזיכרון, אלא הם הלכו אל מקורות אחרים וחיפשו ונתנו תשובות, שזה הגיע למצב כזה שאני חשבתי שמספיק נאמר בכל סעיף כזה, והיו הרבה מאוד דיונים קטנים כאלה שהתקיימו בפורום, זאת אומרת, כשצטרכו להבין מאמר, אז כל מיני מונחי יסוד של, שהיו קשורים לתחום, וכל מיני דברים שקשורים לטכניקה ולסטטיסטיקה ועוד ועוד, לא הייתי צריך לסכם אותם. אבל מי שחושב שצריך לסכם, יוכל לכתוב סיכום, זה לא מונע. אתה רוצה לקרוא? כן. Okay. עכשיו ישנה שאלה, אומר שלא בכל המוסדות מאשרים אסינכרונים. תנו להם לשמוע את ההרצאה הזאת, ואני מקווה שזה ישכנע אותם, שלאסינכרון יש יתרונות מאוד גדולים. אני לא יודע. אני אז הגשתי את זה במסגרת הפתיחה של וירטואל טאו, ואני יכול להתוודות שהגשתי הצעה לקורס שבתקציב כתוב אפס, זה למערכת לא היה מוצלח, זאת אומרת, אי אפשר להגיש לבטת בקשה לפתח קורס בלי לבקש כסף, זה נראה לא רציני. נראה שיש מרכיב סובייקטיבי, יקרה בקורת הציון. לא, העיקר, הרוב, 40% על הפעילות, זה אפשר לעשות את החשבון בדיוק. הם יכלו לספור, ואני יודע שהיו גם סטודנטים שראו שהגיעו למקסימום האפשרי, והם הפסיקו פעילות. אמרו, אוקיי, מספיק, אני השגתי את המקסימום, אין לי טעם. והיו רבים שהמשיכו גם הלאה. וזה פשוט ספירה של כמה פעמים היו פעילים. לגבי הערכה של העבודה הסופית, וזה ישנו בכל קורס כזה, שנותנים עבודה סופית, וצריך להעריך אותה ולתת עליה ציון, יש בה בהחלט מרכיב סובייקטיבי, אבל לא ניכנס לזה, גם בדיקה של כל בחינה שהיא לא בחינה ממוחשבת, יש בה מרכיב סובייקטיבי, זה, אני לא מכיר פתרון אחר לזה. הפורמט הטכני שכינס את הפורום, אני למזלי, כשהתחילו את וירטואל טאו בתל אביב, השתמשו במערכת של תמיכת למידה של איזו חברה שנדמה לי נקרא בריטניקה או משהו כזה, והפורום שם היה מאוד נוח. אבל עכשיו כולם עובדים במודל, ואפשר לעשות את זה גם במודל בהחלט. כל מערכת כזו של תמיכת למידה שמאפשרת פורומים, אפשר לעשות את זה. ויש יתרון מאוד גדול, שהכל בקורס מתנהל באתר הזה, מתנהל בפורומים האלה, בשל אתר הקורס, וזה היה שם מסודר, מאמר מספר 1, מאמר מספר 2, מאמר מספר 3, כל הדיונים, כל מי שרצה יכול לחזור ולעקוב ולהיזכר בכל מה שישנו. אמרם, יש גם שאלה אם אפשר לשלוח את הסילבוס וההסברים על הדרישות? מתי יכול לשלוח? את המצגת? אני יכול לכתוב את זה, אני כבר, היות ואני כבר כמעט 10 שנים בגמלאות, וכמעט 10 שנים כבר לא מלמד את זה, אני לא בטוח שיש לי את זה כתוב, אבל את התקנון הזה, תקנון הקורס, אני יכול לכתוב ואני אשלח לכם ותפיצו. לגבי הסילובוס, לא היה סילובוס, הסילובוס השתנה משנה לשנה, הייתה סריה של מאמרים שאני בחרתי, מתוך מה שהתפרסם באותה שנה, ונראה לי שהוא מתאים לצורך פיתוח הנושא שאני רוצה לפתח.
זהו, אין סילבוס לקורס הזה, חומר הלימוד משתנה מפעם לפעם. אוקיי. אז אני את הדברים האלה יש לך. כן, אני לא רואה שיש יותר שאלות כרגע, אבל אני אגיד שני דברים. קודם כל, יש היום בעולם, זה כבר די נפוץ, וגם במידה מסוימת בארץ, הנושא של digital studies. זאת אומרת, להכניס אלמנט דיגיטלי לקורסים בתחומים שהם לאו דווקא מדעי המחשב או הנדסת תוכנה או מן הסוג הזה. וזה יכול להיות קורס מצוין בלימודים האלה, כיוון שבלימוד בעצם של תחום בבוטניקה, אתה מכניס את האלמנט הדיגיטלי שבהחלט תלמידים, אנשים יסתגקו לזה ביום אחד. דבר נוסף, דבר נוסף שרציתי להגיד, שלפי מה שהסברת, אז קורס הצורה הזאת של לימוד קורס היא טובה גם לעניין המגדרי. זה די ידוע במחקרים שבנות, זה מתחיל עוד מבית ספר, הן לא מעיזות לשאול שאלות ולהשתתף בפורומים שבכיתה פרונטלית. וכאן לפי הסיפור שלך, בצורה המקוונת, התלמידה המצטיינת הייתה מצטיינת, ולא אחר כך בפגישה פנים אל פנים, אני מבינה, היא ישבה בשקט ולא דיברה, אז יכול להיות אלמנט שיכול לפתור בעיות בתחום שלי, בכל אופן זה מאוד... מאוד נפוץ. אני לא יודע אם זה קשור לעניין המגדר או לעניין האישי, לא נכנסתי לזה, אני לא, בפסיכולוגיה אני ודאי לא מבין, אבל ראיתי את זה שיש אנשים שהם מאוד טובים בפעילות מהסוג הזה, והם פחות טובים בפעילות פרונטלית שבה צריך להרים את היד ולשאול את המורה, שכל החברים שלך מסתכלים וחלק מגחכים וכך הלאה. עכשיו לגבי הלמידה, הדגש שלי היה ללמד את הבוטניקה. וכפי שאמרתי, זה היה הדבר העיקרי, אבל בהחלט, כל האוריינות הדיגיטלית, וכפי שאמר, לפני 20 שנה זה יותר חדש, היום הם כבר יודעים יותר, אבל בהחלט אני חשבתי שזה חשוב, והשתדלתי לתת להם כמה שיותר שיפיקו גם בהיבט הזה, בהחלט. אבל זה מטרות היו משניות מבחינתי. ברור לי, אבל זה ברוח הימים האלה, מה שקורה בהשכלה גבוהה בעולם וגם בארץ, אז זה יכול להיות אחד מן הקורסים מה-Digital Studies בעברית, לימודים דיגיטליים. דרך אגב, גם בחדרים, כשמחלקים אותם בזום לחדרים, אז זה הזדמנות... חזרתי מלונדון, כן, אמרתי שגם בזום למעשה, כשאתה מחלק אותם לחדרים, אז יש הזדמנות לאנשים לדבר, שבדרך כלל אולי מפחדים לדבר. זה יכול להיות אנשים שלא ירימו יד לפני כיתה, אבל אם הם רק 4 או 5, אז יש סיכוי, וזה יכול להיות עניין מגדרי, זה יכול להיות עניין תרבותי, זה יכול להיות כל מיני דברים, ומבחינה זאת, וזה אולי אפשר אפילו דברים שאפשר לשלב בתוך מה שאנו המציע, אני אומרת, אני לצערי הפסדתי, אבל אני אשמע את ההקלטה, אבל אני דיברתי איתו קודם, אז אני יודע בערך למה מדובר. תודה רבה. עכשיו אני רואה שיש עוד שאלה, באיזה שאלה ואיך הסברת לסטודנטים על סוגי מאמרים? סוגי מאמרים לא הסברתי, זאת אומרת, אני הצגתי, כפי שאני אמרתי, מאמרי מחקר. לא... כשהיו צריכים לחפש חומר לעבודה שלהם, ואז הסברתי להם שיש מאמרי ריוויוז, ומה נותנים מאמרי הריוויו, וכך הלאה, אבל הם קודם כל התנסו, ואני הצגתי מגוון, היו מאמרים שבהם היה מה שבעיקר רציתי שיראו, זה את הרקע, את האינטרודקשן ואת הגישה, ואיך פותחים ומתחילים עם שאלות מחקר. היו מאמרים אחרים שהשיטות הטכניות שהשתמשו בהם לדעתי היו חדשניות ומעניינות ורציתי ללמד אותם, והיו מאמרים שבהם המסקנות, היו מסקנות שנראו לי חשובות וכדאי להדגיש אותם, אבל זה לפי המאמרים שבחרתי, אבל המאמרים האלה היו כולם מאותו הטייפ פחות או יותר, לא שלחתי אותם כפי שאמרתי למאמרי ריוויו, מאמרים גדולים ונרחבים מדי, כי זה לא לרמה הזאת. תודה, אמרם. יש עוד שאלות? כן. אז אם לא, אז אני אומר תודה רבה מאוד, היה מאוד מעניין. אני רוצה להזכיר שהיוזמים של סדרת ההרצאות, המפגשים האלה,
מיכאל ברנדס, שזה אתה חזר אלינו מלונדון, מכנס שהוא השתתף בו, ודוד לוי פאור, ואני הצטרפתי אליהם. כל הסדרה הזאת היא תחת המטריה של בשער, עמותה של אקדמיה לקידום או לטובת החברה. אני לא יודעת, מיכאל ודוד, אם בשבועיים הקרובים יש לנו מרצים נוספים, אבל אני לבטח יודעת, זאת אומרת, בערבון מוגבל, כמובן העולם פה משתנה, אבל ב-18 בנובמבר תהיה לנו הרצאה כבר סקדיולת. מישהו, את רוצה לומר משהו? דוד, מיכאל? לא, כרגע אין לנו עוד משהו מתוכנן, אתם מוזמנים כולכם להציע, ואם הצעות יהיו טובות, אנחנו נשמח לאמץ אותן. אנחנו כולנו עכשיו במרוץ המטורף של תחילת הסמסטר, אז אולי אנשים קצת עסוקים. נכון. למרות שאני חושב שזה עזר לכולנו, לי לפחות זה עזר לגבש כל מיני דברים בהוראה שלי, ואני מקווה שזה גם עזר לרבים מכם. ומאחר ואנחנו נמשיך ללמד בכל מקרה, אונליין או אופליין, וגם וגם אני מקווה, אז אנחנו נשמח להמשיך ולמצוא רעיונות נוספים. ותודה רבה לכל מי שהשתתף, לכל מי שבא היום, ולכל מי שתרם. תודה רבה. ומי יודע, יום אחד אולי עוד ניפגש פנים אל פנים. בטוח, בטוח. היום כבר מותר, זה בסדר, כרגע מותר. כן, אני יודעת, 20 אנשים בפארק. תודה רבה. תדעו איפה תופן ההקלטות, אז... כן, היו כמה שאלות בצ'אט לגבי ההקלטות, איפה היא כן, אז דוד ענה, אני חושבת שכן. גם באתר בשער וגם באתר מעברים, אנחנו מעלים אותם, הם כבר שם, הקודמות, וגם תוך יומיים גם זאת תהיה שם. תודה רבה, להתראות במפגש הבא. תודה. ביי. תודה רבה.